אני בן 29, היום אני גר בבאר שבע, גרתי עד עכשיו בירושלים, ועברתי לבאר שבע בשביל ללמוד במכינה, כדי להתקבל לאוניברסיטה וללמוד הנדסת בניין. התאונה קרתה היום שנת 2009, התאונה קרתה בשנת 2005, התאונה קרתה ביום שבת ב7:30 בבוקר, ואני יצאתי מהבית. רציתי לנסוע כזה קצת לטייל עם האופנוע, הייתי כולי ממוגן וכל השטויות האלה. בדרך החוצה זה היה אופנוע שטח. בדרך החוצה כאילו מהעיר, בדרך לשטח, עברתי בכביש שהיה בו מפרץ לחניה של אוטובוסים. עמד שם כנראה רכב שעשה איתי את התאונה. ואני לא זוכר שום דבר, את האמת, מהתאונה. מה שסיפרו לי אחרי זה, זה הבוחנים של המשטרה סיפרו לי שמה שקרה זה שהרכב היה מאחוריי, והוא יצא, הוא היה מאחוריי, ובגלל איזושהי חוסר זהירות, לא משנה של מי, הוא איבד את השליטה ונכנס בי בגלגל האחורי, ואיבדתי את האיזון והכיוון, והתאבדתי כאילו על הכביש. מה קורה אחרי התאונה? אוקיי, הייתה תקופה שהייתי בבית חולים, נדפק לי קצת הזיכרון, אז לא ידעתי שהייתה לי תאונה. כשהייתי בבית חולים הכל היה בסדר, הכל היה זז, הגוף היה זז, לא היה כואב לי שום דבר, היה לי רק צלקת בברך, אז לא אמרתי למה אני נמצא בבית חולים כל כך הרבה זמן. כמה זמן היית? הייתי כמה חודשים טובים באשפוז וכמה חודשים טובים בשיקום. היו שברים, היה לי שבר בכתף, היה לי כזה ריסוק בברך, נקראה לי רצועה, היו לי שברים בראש. והייתי מאושפז בהדסה עין כרם, אז עשו קצת יותר בדיקות וגילו שיש לי דלקת קרום המוח בגלל הזיהום של השברים וכל השטויות האלה. האמת שתקופה ארוכה אין לי כל כך חלומות, אני לא חולם חלומות בלילה. כאילו כנראה שכן, אני לא זוכר אותם, אני לא יודע, כל אחד יגיד משהו. לא, אני כאילו מאז לא חולה, אני לא זוכר חלומות, לא חולם יענו. באמת שלא חזרתי לרכב על אופנוע מאז. איזה חבר הסיע אותי פעם, יש לו קטנוע, אז הוא הרכיב אותי על הקטנוע, ואני יושב מאחורה על הקטנוע ואני מרגיש מה זה לא בטוח. ואני לא יכול. עכשיו מצד אחד אני אומר וואלה, הוא יודע לרכב, הוא יודע לנסוע, סבבה, זה לא שנה ראשונה שנוסע ולא רביעית כבר, הוא כבר נוסע, הוא יודע לנסוע, הוא יודע מה צריך, אבל אני לא מרגיש שאתה בטוח. אני לא יכול לשבת מאחורה ומשהו שם מרגיש לא בסדר. ויש לי אופנוע, עכשיו על האופנוע לא כל כך בא לי לעלות, אני לא יודע, אני כזה מרגיש לא בטוח כל כך על הכבישים. אבל יש סיכוי שאני לא מודע לזה, אבל כנראה שמאז התאונה אני שותה הרבה יותר אלכוהול, אני לא מודע לזה כאילו בכלל. וואלה, הייתי שותה אז בירה פה, בירה שם, כזה חברים וזה, אתה יודע, לפעמים איזה משהו, יש לי משתכרים ברגיל. אז יודעת מה, עברו שנים מאז, אבל עכשיו שאת שואלת את זה, אני בכלל מבין על מה מדובר. כי אני פה יושב איתך עכשיו, אור יום, אני שותה ערק, ואני שותה בירה, וקפה שחור, ויש לי כאילו 2 בקבוקי ערק, ויש פה אלכוהול מכל הסוגים בבית שלי, ויש פה ארגז של בירות. יש מצב שזה קצת החמיר מאז. יכול מאוד להיות כאילו שכן, אבל אני פשוט כאילו מסרב להודות בזה. זאת אומרת שעכשיו שאלת אותי שאלה שעלולה לעורר בי שאלות לעצמי. אבל זה בעיה שלי. מה אתה מרגיש אחרי שאתה שותה? שאני נרגע, כאילו שלא מעניין אותי, לא יודע, שאף אחד לא יזן לי את השכל עם שום דבר.
כן נכון, זה לא בסדר, זה כן בסדר, כמה אתה שותה, לא, שותה כמה שבא לי. אני לא נוהג, אז אני לא פוגע באף אחד. אני עכשיו מנסה ללמוד במכינה. זה לא מפריע לך? וואלה, כל יום אני חוזר מהמכינה, אני מסיים את הלימודים שלי, יש לי ארגז פה, אז אני שותה בירה 2, סבבה, פנן. סוף שבוע אני מרשה לעצמי כאילו להגזים, כי אני רוצה, כאילו. אני רוצה להגזים, אני רוצה להשתכר, אני לא רוצה שאף אחד יגיד מילים שילאו לי את התאים במוח בשטויות. אז אני שותה אלכוהול, וזה סוג של פילטר לכל מיני בולשיטים. חוץ מהאלכוהול, הייתי בעבר מעשן, קצת סמים, לא חוקיים. אתה שותה כל יום? משתדל. סתם, אני לא משתדל. מה זה משתדל? וואלה בירה, מה זה? בירה מזיק? זה בירה אחת ביום? 2, 3, גג, 3. ומתלבטת? כוסית ערק. כוסית ערק? כן. 1, 2. כן. גג. וזה בנימוס, זה נקרא בנימוס, כי סוף שבוע אני כאילו מרשה לעצמי להשתחרר עד הסוף. ספר לי, מה אתה שותה בסוף שבוע? מה אני שותה? אני לא מערבב אלכוהול. איך זה מתחיל? זה מתחיל מסוף שבוע, מתחיל מבחינתי ביום חמישי בשעה 4 אחרי צהריים. הוא מתחיל ביום חמישי בשעה 4 אחרי צהריים, והוא מסתיים ביום שבת לקראת מוצאי שבת, שאני אומר אוקיי, יום ראשון אתה צריך להיות מרוכז, ללכת ללמוד, אז אני רגע מתנקה מהאלכוהול וזה, כדי שאני לא יקום עקום. איך אתה רואה את עצמך בעוד שנה? שנתיים? לא יודע, זה רחוק לי מדי, אני לא מסוגל לחשוב על הדברים האלה כרגע. האלכוהול הוא בלתי נפרד ממך? לא יודע, אם הוא לא מזיק לי ואני פה בשליטה, אז סבבה. אם אני שותה, זה לא פוגע בי ואני לא עושה לאף אחד רע ויש לי עדיין את הכסף לממן את זה, אז סבבה.